האוטו נכנס, אנחנו בשביל בתוך האוטו. טירוף. כמה יש שם דברים. אבל נכון שם הם נחים. שנגיע. טוב, וגם אני אראה מתערבים לכם את החלק. אחרים. אנחנו עכשיו נכנסים. תראו! יאללה, אתה מוכן? כן, אני סוד מפחדת. טוב, הוא שם כזה קצב לכולם. האוטו מתנקה, הוא צריך להתקלח. הם עושים לנו כחול. זה לא כחול, הוא מנגר. לא קשור. דקה, אנחנו תכף. 44. באתי לפרבר. יאללה, אנחנו נתקדם. אבא. אמא לי. יש לי זרח מסריח. יואו, אמא. דוזה. יואו, אמא. אומייגאד. נכנסנו. תראו מאחורה. זה עשיינו. איי. לא, אבא, זה עברור. באמת הורידו לנו את הסבון. הורידו כבר. עכשיו יש פה מעברה כזה שיעבור לך בדיקות הולכות. ביי, אני אוהב אתכם. טוב. ביי, אני אוהב האוטו דלקי כמו פעם. זהו, יצאנו. ותכף אנחנו הולכים לסופר פארם. זהו, יצאנו. לשלם וצריך לנגב. ביי.